הבוקר עולה. חיפה מתעוררת לזמן חדש, למחר חדש. כאן, 300 מטר מחוף הים, מתחיל העתיד שלכם. רמת הנשיא, המחר של חיפה. רמת הנשיא, למעלה מ1,000 יחידות דיור ב18 מגדלי יוקרה, אשר יוקמו סביב לפארק רחב ידיים. והמחר של חיפה נראה מבטיח, נוח, נגיש וקרוב לכל מה שטוב. קרוב לחוף הים, לאזורי תעסוקה, למרכזי תחבורה ולמתחמי קניות ובילוי. הלב הירוק של רמת הנשיא, עשרות דונמים של עצים, גינות ופרחים, בשכונה סגורה ללא אורכי תחבורה ראשיים בתוכה, ששמה את הנוחות שלכם ואת הביטחון של הילדים שלכם במרכז. המחר של חיפה הוא המחר שלכם. ברמת הנשיא יוקמו בית ספר, מרכז מסחרי וגני ילדים. לבחירתכם תמהיל דירות כמוהו לא נראה בחיפה. דירות 3, 4 ו5 חדרים, מיני פנטהאוזים, דופלקסים ודירות גן. בדירתכם החדשה תהנו מתכנון מושלם, מרהיב ביופיו, ביצוע ללא דופי וסטנדרט איכותי ביותר. את הבית שלכם ברמת הנשיא מקימות החברות גביה מקבוצת נכסים ובניין IDB ואוסיף מקבוצת ישראס, המקימות שכונות מגורים איכותיות בכל הארץ. המחר של חיפה מתחיל עכשיו. רמת הנשיא, המחר של חיפה.